שקיעה פורחת ושמש פזורחת ציפורים מראש כל גן מבשרות את בוא אחד טוב משפט הגיע חג לאילנות טוב משפט הגיע חג לאילנות הילדים של אקו, כל הכבוד לכם. אנחנו חוגגים כאן היום ביחד עם מרגלית וכל הצוות הנפלא שתמיד מכבד אותנו ועם מנהל השותפות 2000 שאנחנו ביחד איתו, מגיע לו מחיאות כפיים, מאחלים לו בהצלחה ותפקיד, וכמובן אורית, ראש מנהל החינוך והמפקחת על הגנים שהגיע לכבד אותנו, מגיע מחיאות כפיים לכולם. אנחנו חוגגים את ט"ו בשבט. מה הדבר הכי יפה בחג ט"ו בשבט? העצים! ועוד דברים שיש? פירות יבשים, יפה מאוד. כיפה קלאקו! לא שומעים, כיפה קלאקו! כיפה! איזה ילדים מדהימים. אז אני רוצה להגיד לכם לסיום שאתם הכי מקסימים, הכי יפים, ואתכם, כולנו, בכלל, ובפרט אני, אוהב הכי הרבה בעולם. חג שמח! אני רוצה לשמוע, חג שמח! עוד פעם, חג שמח! איזה כיף, תודה לכם. בוא תגלה, חוץ מפירות, מה עוד העצים עושים? נותנים לנו אוויר יותר נקי. יפה מאוד, מחיאות כפיים. עשו בשבט שמח ותזכרו לשמור על העצים, והיום אתם תשתלו עצים ותזכרו טוב טוב איפה שתלתם את העצים, כדי שתוכלו להראות גם לילדים שלכם עוד כמה שנים. כל שנה תחזרו ותזכרו איפה העץ, בסדר? והעץ יגדל איתכם לאט לאט בעזרת השם, ותראו את זה לילדים. אני שולח לכם גם ברכה מהקהילות שלנו בארצות הברית, קהילות של יהודים חשובים ונחמדים שתורמים לעיר אקו ואוהבים את העיר אקו ואוהבים אתכם, ואנחנו שולחים להם גם ברכה של ט"ו בשבט שמח לקהילות היהודיות בארצות הברית. חג שמח. סביב ונחפור, בהרים ובמישור. בט"ו בשבט
This garden is for you. Please come and visit us at the Western Galilee, your home in Israel. Come and plant trees for us, and let's hope this garden will be the greatest one in the area and the nicest one.